מה קורה? מה איתך אח שלי? יש לך וייב מטורף אחי. תגיד לי, מה זה החולצה שיש לך סתם מעניין אותי? זה גוט סטאר. היית במשחק הזה? לא שיחקתי במשחק, קניתי את החולצה. קנית? כן אחי. אתה מכיר את הזה שעושה ביטבוקס מהאומיגל? כן. שיש לו בטיקטוק סרטונים כאלה מצחיקים? כן. אז פגשתי אותו אחרי זה, כי הוא גר איתי באותו אזור, ופשוט קניתי ממנו, הוא אמר 200 שקל, זה היה שווה את זה נראה לי. אני יכול למכור את זה ביותר, לא? אחי, אתה זה אתה יגדנו, באמא שלי. מה? נדר נדר זה אתה. אני לא מאמין! אני לא מאמין! ואיפה השיער שלך? הוא הביא אותי... כזה מהטיקטוק! טוב, יא. טוב, סבבה. מה קרה שם בסוף עם הנזלת? אחי, נייר, אחי. סתם, גם לי, צוחק. צוחק, אחי, כמה... אוו! גראפס!